הגענו לחלק הכי מרגש בתוכנית, הסוף של המתכון האחרון, אבל דניאל, אתה איתנו, בוא ספר לנו מה הולך להיות היום. אז היום אנחנו נכין קוקטייל מפוצץ בטעמים, של דבש, של ג'ינג'ר, של אשן. מה זה אומר אשן? סמוקי מנקי. מנקי שולדר זה וויסקי שכבר קם הרבה זמן בארץ. נכון מאוד, נכון מאוד. בלנד של סינגל מלטים, סופר איכותי וסופר טעים. פה הוסיפו עוד סינגל מלט מאושן. אז עם כל הטעמים של הוויסקי, הווניל, העץ, נוסף לנו את רובד של אשן. מיד נחזור לקוקטייל. אני הולך להכין לך עכשיו רולדה של בשר. פעם, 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 בחתונות, שהיה מותר להתחתן בקטע המוני, היה כל מיני אולמות אירועים שהיו מגישים מעין בורקס, בשר או דברים כאלה. אני רוצה ללכת בדיוק לכיוון הזה, אבל אנחנו נכין את הכל בטאבון, כי זה יוצא פשוט מופלא. אני משתמש בבצק של מלאווח, שהיתרון בבצק הזה, שהוא קיים בכל סופר, נוח לעבודה, טעים מאוד. תמיד יש לך אותו בפריזר. תמיד, במלאי, יושב כבר על הניילון, אתה לא צריך לשחק, להיבהל, איך אני אפשיר בזמן, הוא מופשר בקלות. בצק סופר נוח לעבודה, שים לב מה אני עושה פה, אני פשוט מניח אחד על השני, אוברלאפ כזה כמו שאני אוהב, בינתיים. משתמש בבשר טרי ואיכותי. כל בשר טחון שמספיק שומני, אנחנו רוצים את זה, כך קערה. אין צורך לסגור את הבשר מראש, פשוט להניח אותו בתוך הקערה. אנחנו ניקח פטרוזיליה וכוסברה. תוך מעבד המזון שלנו נניח ככה בשלמותם, שן שום אחת גם כן לתוך הקערה. מעט שמן זית, לא יותר מדי, אנחנו לא רוצים מרק, אלא רק לטחון את זה בקלות. מלח. כמה כיף לבשל שיש לי ציפורים פה מעל הראש. שומע אותם? אני מקווה שאתה שומע אותם יחד איתי. מעט שמן זית כבר אמרנו. פפריקה. במהירות, בנוחות, בלי לכלוך. יש לי פה את הרובת העשבים עם השום והפפריקה. נוסיף ככה ממש עם היד את הכל לבשר. כמו שאמרתי לכם, בשר טרי, טחון. נוסיף גרגירי חומוס שבושלו מראש. נשתמש בגרגירי חומוס טריים מזן הדס. אפשר להשתמש כמובן בגרגירי חומוס קפואים אם בא לכם. ואת הכל בעזרת הידיים, נלוש היטב. אני מת על המילוי הזה, תראו כמה חגיגי הוא נראה, כמה טעים, עסיסי. ופשוט, בעזרת הידיים, ניצור נקניק קטן. יש לנו פה את הבשר בתוך הפחממה, וכמו שאתה יודע, ישראלים, מה הם אוהבים? פחממה לוהטת, בשר רותח, הכל בתוך הטאבון. בא לך לנסות אולי לשבלל? בוא ננסה. תראה מה אני עושה, אני מרדד לך את הכל, אל תשכח שיש לנו כבר מילוי בפנים. תראה, לא קימחתי את המשטח ולא כלום. הבצק שומני ברמה מדויקת, ככה שבדיוק נוח לנו לעבודה. שבלל לי אותו. שבלל. יש פה ביצה משוקשקת היטב, מברשת. פה יש לי כבר את הסומסום. את השבלול אנחנו נניח במרכז התבנית. בא לך ללכת עם זה לטאבון? תביא. בוא איתי. שים בטאבון. טאבון איטלקי, מבודד היטב, שומר על החום לאורך זמן. עושה את העבודה הנפלאה. יש לנו בערך 5-6, אולי 7 דקות עד שהוא מוכן. זה הזמן שלך להפתיע אותי בקוקטייל. אנחנו נשים ככה מנה יפה. אני אעשה לנו את שני הקוקטיילים באותו שקל. מחוזקים, מחוזקים. אל תתבייש להגיד את המילה הזאת. קצת. אנחנו נשתמש בקצת ליקר ג'ינג'ר.
שמה זה אומר ליקר ג'ינג'ר? ליקר ג'ינג'ר... תן לי פה טיפה לבדוק את הנושא. בבקשה. ליקר בסופו של... בשורה התחתונה זה סוג של... תזקיק שבו מערבבים... זה לא כמו סירופ. לא כמו סירופ, בו מערבבים פירות, טעמים כלשהם, הוא אלכוהולי, מתקתק, אבל לא כמו סירופ, עם אלכוהול. זה עדיין טוב מאוד. כן, שייתן לנו קצת, ככה גם יפתח לנו את הטעמים, גם ייתן לנו טעמים של ג'ינג'ר. אני שם מי דבש. עברתי לצד הזה כי אני קרוב לטבון. ראיתי, שזה עוד משהו שהרבה ברמנים אוהבים להכין. לקחתי דבש, מים חמים, לערבב טוב. פשוט בסיר? כן, אפילו לא צריך בסיר. ונהיה לנו נוזל, מי דבש. אתה אפילו לא חייב להגיע לרתיחה או משהו. לא, אתה יכול פשוט לערבב מים. מים חמים בדיוק. ואני אשתמש כמובן בלימון. נתן לנו איזה... לחיצה טובה. אני רוצה לתת עוד קצת טעמים של ג'ינג'ר, אז אני אקח כמה חתיכות של ג'ינג'ר, אני אקטוש אותם. זה אביב המחטה של הברמן. בדיוק, אנחנו קוראים לזה מדלר. זהו, יאללה, זה הכל. שק לנו. אני מלא את השייקר בקרח. תן לי את המזיגה לפחות, את המזיגה. עליי. עליך. עליי. קבל, קבלו כולכם בבית. אני אוהב, כשאני מוזג, לעשות עליות וירידות, שאני לא יודע מה המשמעות שלהן, אבל זה מצטלם נפלא. ואני בעד הדברים הללו. זה לא יתלי בידיים, בגלל זה אני רוקד. שרתי את הכפפות הנהדרות של אישה. דבר אחרון, אנחנו נשתמש בקליפה של לימון. בקליפה של פירות הדר יש לנו שמנים אתרים, essential oils באנגלית, שממש כמו בוסם. שאתם אוהבים כזה לקפצ'ץ'. בדיוק, אני לוקח את הקליפה, אני סוחט את השמנים, וכמובן אני מניח את הלימון, את הקליפה של הלימון. שמע, זה אחד הקוקטיילים היותר יפים שעשית לי. וזה נראה מושלם, והמזיגה כאן רואים שהיא מקצוענית. מקצוענית לגמרי. לחיים. את זה גם לתת ביס או אין צורך? אם אתה אמיץ, אם אתה אוהב. חבור. שכנעת אותי מול כל המדינה, מה נראה לך שאני אעשה? וואו, אתה מקבל פתאום את הסמוק, את האישון. אתה חייב איתו. חייב, אל תתבייש, עוד מים יש לך מצלמה בעד. נהנה. ערוץ האוכל